בשנת הקורונה, משרד הבריאות הטיל הגבלות כדי להציל חיים, אבל כשזה מגיע להמלצות תזונה שימנעו אלפי מקרי מוות מיותרים, במשרדי הממשלה האחרים מתעלמים במקרה הטוב או פועלים נגד, במקרה הרע. למעשה אין אף מדינה בעולם שתוכל להתמודד עם שיעורי תחלואה כל כך גדולים. יש קרוב ל-1,300 אנשים שעוברים כריתת רגליים במדינת ישראל כתוצאה מסוכרת. בשכבות הסוציו-אקונומיות הנמוכות, כ-25% הם סוכרתיים. על כל סוכרתי מאובחן אחד, יש אחד לא מאובחן, כך שאנחנו מדברים על סכנה בריאותית דרמטית. לפי משרד הבריאות, כ-6 מיליארד שקל בשנה עולה לנו רק הטיפול בהשמנה. עוד לא דיברנו על שאר המחלות, כבד שומני, דיאליזה וכיוצא באלה דברים. לכן משרד הבריאות מציע שנאכל בריא, בעזרת קשת חדשה ומפורטת של מזונות. אם אתה מסתכל על קשת המזון שיצא עכשיו, ליבת התזונה המגינה, הים תיכונית, מבוססת על ירקות, פירות, דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, שמן זית, ונגיעות של מזונות מהחי, שזה קצת עוף, קצת דגים, קצת ביצים וקצת מוצרי חלב. לא מעובדים. אבל איך משפחה ישראלית יכולה להרשות לעצמה מזון בריא? אולי צריך להסתכל על קשת החסמים. בדקנו את המחירים של מוצרים בריאים ליד אותו מוצר לא בריא, למשל אורז מלא מול אורז רגיל, לחם מלא, לחם רגיל, ואנחנו רואים שהמוצרים הלא בריאים הרבה יותר זולים מהמוצרים הבריאים. מהי ההגדרה יותר טובה לטמטום? סליחה על הביטוי, הלא פרלמנטרי. לחם בריא, לחם לא בריא, אותן עלויות ייצור, ומתעקשים להמשיך ולסבסד את הלחם הלא בריא. וזה אכן לא יאומן שמאז המנדט הבריטי ועד היום, מוצרים נכנסו ויצאו מפיקוח, ללא שום קשר לשיקולים בריאותיים. אם אנחנו לוקחים לדוגמה את המחירים המפוקחים, ואתה מסתכל על הרשימה של המחירים המפוקחים, 80% ממה שיש ברשימה הזאת זה מוצרים לא בריאים, זה מוצרים שאנחנו לא רוצים שאנשים יאכלו אותם בכמויות גדולות. מלבד שיקולי המחיר, למה אנחנו ממשיכים לאכול מוצרים מזיקים? צרכן לטעמי לא יודע מספיק. אני חושבת שאין מספיק מודעות למה זה אוכל בריא. מתפתחת היום תעשייה שלמה של מזונות מהצומח שהם אולטרה מעובדים. יש הרבה מוצרים שנושאים אפילו לוגו של טבעונות והם מזונות אולטרה מעובדים. כמו זה יופי, של עגבניה, אה? אתה מוזמן לאכול? היא חמה. כן. שאני הולך לסופר. מה עובר לי בראש? מה מקשה עליי לבחור את המוצרים הבריאים באמת? כל אריזה, ישבו עליה טובי המומחים, כדי שאתה תשלוף את האריזה הזאת. חברות המזון, זה כוחות שוק מאוד מאוד גדולים. These exporters will not come to the country anymore because it's too expensive for them. And the prices will go up. You will have less foreign and European products. You will have less choice for your consumers. חברות שמשווקות מוצרים, עתירי שומן, עתירי מלח, עתירי סוכר, שיש להם הרבה מאוד כסף, ויש להם יכולת לפרסם ולגרום לצריכה גוברת של המוצרים האלה. והמוצרים ממכרים. אבל מה סוד הקסם של האוכל המעובד? אנחנו חיים בעידן מודרני. אנשים מעדיפים שהאוכל שלהם יהיה מוכן ושהם לא יצטרכו להתחיל להכין אותו מההתחלה. למעשה, גם כשאנחנו בוחרים לאכול בריא, אנחנו עלולים להמשיך לצרוך מוצרים מזיקים במסווה של סופר פוד. אנחנו מצאנו חטיפי בריאות לילדים עם 36% סוכר, כשהסוכר הוא כל כך מסוכן לבריאות. בארצות הברית, החוקרים הזהירו שלמעשה ההשמנה כבר מהווה סכנה לאומית, מאחר וכ-70% משכבות גילאי 17-24 לא יכולים להתגייס לצבא, בעיקר עקב השמנה. בקנדה חוקרים גילו שסבסוד של פירות וירקות יחסוך למדינה בין 2 ל-9 מיליארד דולר קנדים בשנה, ויש מי שדואג גם לעבוד את אדמת אירופה. האיחוד האירופי קובע מדיניות חקלאית ל-10 שנים. חקלאי יכול לקבל החלטה להשקיע במשק שלו כדי לייעל אותו. אנחנו פוגעים בעצמנו. לפי נתונים של ארגון Our World Data, עד שנות ה-2000 אדם בישראל אכל 206 קילוגרם ירקות ופירות בשנה. היום אנחנו בקושי מגיעים ל-136 קילוגרמים. בלי חקלאות אין מזון בריא, בלי מזון בריא אין אורח חיים בריא, אם אין אורח חיים בריא,
אי אפשר לעבוד. אם אי אפשר לעבוד, אז אי אפשר לייצר המון המון דברים אחרים שאנחנו רוצים לייצר. אני בכלל חשבתי שאחרי שניסיתי לשנות דרך החברה האזרחית ודרך התקשורת, אז מה שהיה חסר במשולש הזה זה באמת את הדרך המערכת הפוליטית, וניסיתי גם לשנות שם. לא מבינה, אתם לא מבינים שאין לנו זמן? כן, אני יכולה להגיד שאני יכולה לראות את ההתחלה של השינוי של היחס, גם במשרד להגנת הסביבה, גם במשרד הבריאות, אבל פחות במשרד האוצר ופחות במשרד הכלכלה. אני אישית חושב שזה שמשרדי הממשלה יקבעו לצרכן מה לאכול ומה לא ומה יהיה יקר ומה לא, לטעמי זה בעייתי, ואני חושב שזה צריך לבוא לפי העדפה. כשאת המלצות התזונה של משרד הבריאות, אולי לא בשמיים, אבל גם לא בהישג כיס. פנינו למשרד הבריאות, אבל אין להם נציגים בוועדות של מחירי המזון, ולכן הם הפנו אותנו למשרד הכלכלה. והם שלחו אותנו למשרד האוצר, שבתגובה שלחו אותנו לדוח שקבע, שלאחר 3 שנות בדיקה, הם הגיעו למסקנה שאין צורך בפיקוח על מחירים, כי אין הגדרה למה זה טובת הציבור. בסופו של דבר, מישהו מנסה למרוח אותנו. ואנחנו אמורים לאכול את זה.